אני אוהב לשאול שאלות. שאלות שאין עליהן תשובות. חיפשתי אתגר מנטלי, עם מורכבות, כזה שיעיף לי את המוח. להיות בתנועה זה ב-DNA שלי. כל צעד פותח לי עוד עולם. זה ממכר. הסקייל באפלייד הוא ענק. רק כשנכנסתי, נפל לי האסימון שהגעתי למגרש של הגדולים. אני חי בתוך עולם של שוברי ננומטרים שמכתיבים את העתיד. אין כאן טקסט, אנחנו כותבים אותו תוך כדי תנועה. יש כאן מלא אקשן. אני מרגישה המון מחויבות ללקוחות, לחברה, למוצר שהוא מספר 1 בעולם. Applied Materials מאפשרת לי לחקור, להתנסות, לבדוק טכנולוגיות חדשות. זה חופש שרק חברות ספורות יכולות לאפשר. אני עובד עם הפיזיקאים הכי טובים, עושה איתם בריינסטורמינג, לומד מהם, ובעיקר מקבל את הגב שלהם. ככה אני בונה את הקריירה שלי. אני בונה את המנהיגות שלי. זה המקום שאני רוצה להיות בו. זה מרגש אותי, זה מלהיב אותי. Applied זה המקום למקסם את הפוטנציאל שלי.